אוקיי, בוקר טוב לכם, היום תשעה באב, ואני אעשה לכם פרק מיוחד על בית האלוהים, כי לפי הסיפור, אנחנו צמים בתשעה באב, זה היום שבו נחרב בית המקדש. לפי הסיפור, בית המקדש הראשון, הבית הראשון, כמו שאומרים, נבנה על ידי שלמה, והבית השני נבנה על ידי החוזרים מגלות בבל, היהודים הוא הבית השני. אבל אני רוצה להראות לכם כמה דברים שאולי יגרמו לכם לחשוב שוב על הסיפור הזה. נעשה share, אוקיי, ואותך נוריד לכאן שלא תפריע, יופי. מה שאתם רואים פה בצד ימין, זה בניין שנמצא בלבנון, בבעל בק. ולבעל בק קוראים בעל בק כנראה בגלל שזה, טוענים שזה המקדש לאל בעל, שנמצא בלבנון בבעל בק. אתם בטח שמעתם על השם בעל בק, כי זה מעוז החיזבאללה. בעלבק היא עיירה שרוב התושבים בהם מוטואלים שיעים. ובכן, הבניין הזה, על פי הארכיאולוגים, או מספרי ההיסטוריה, מיוחס לרומא. מספרים שמנתה אותו רומא, אה, כנראה במאות הראשונות לפני הספירה או אחרי הספירה, אלא שיש בעיה עם הסיפור הזה, כי אם אנחנו הולכים לספר מלכים, אז אנחנו רואים ששלמה מספר שהוא בנה את היער בלבנון, ויש פה תיאור שלם, עם המספרים, עם הכל, ושקופים. אתם יכולים לקרוא את הכל, אני לא אתעכב, אתם מוזמנים, זה נמצא במלכים א', פרק ז', פסוק א', ואת ביתו בנה שלמה, זה הבית שלו, זאת אומרת, הבית בירושלים זה הבית לאלוהים, והבית שלו זה הבית בלבנון, את הבית לאלוהים הוא בנה 7 שנים, ואת ביתו בלבנון הוא בנה 13 שנה. יש פה תיאור של כמה בתים, אגב, שהוא בונה. יש פה את הבית, אחרי זה הוא בונה את אולם העמודים, והוא בונה את הבית לאשתו, נדמה לי פה. אתם מוזמנים להסתכל. זאת אומרת, שאם יש תיאור בתנ"ך, איפה אני? סטופ שיירינג. סליחה, אני עוד לא בקיא בטכנולוגיה שיירינג הזה. אז אם יש תיאור בתנ"ך של הבניין הזה שנמצא בבעלבק, אז הגיוני שהבית הזה כבר עמד בתקופת התנ"ך. עכשיו, אלה שמאחרים ביותר בתיאור כתיבת התנ"ך, מתארכים את כתיבת אותם תיאורים בערך למאה השישית לפני הספירה. זאת אומרת שבמאה השישית לפני הספירה הבניין הזה כבר היה קיים. אבל אם אנחנו נמשיך לחטט בתנ"ך, אז אנחנו נראה שהעובדה שיש בית זה לא דבר חדש. למשל, חנה, האימא של שמואל, כשהיא באה לבקש את האלוהים, הנה אנחנו בשמואל א', פרק א', פסוק ט', ותקם חנה אחרי אכלה בשילה, ואחרי שתה, ואלי, אלי הכהן, יושב על כיסא על מזוזת היכל יהובה. אני רוצה להתעכב רגע על המילה הספציפית הזאת, היכל יהובה. המילה היכל נגזרת מהשפה האכדית, ובשפה האכדית המילה היכל מורכבת משתי מילים. השפה האכדית היא שפה שנכתבת לא אלפביתית, אלא על פי סימנים. A זה בית, וגל זה גדול, ולכן היכל, שהפך, היגל בפועל, שהפך להיות היכל, זה בעצם בית גדול. זאת אומרת, אני יודע שיש פרשנות אצל חז"ל וכולם, שהיכל יהובה זה בעצם המשכן, האוהל שהביא משה מהמדבר, אבל יש בעיה עם זה, כי המילה הזאת ספציפית מדברת על בניין גדול. מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שיש לנו פה בעיה, שאני חושב שהבניינים האלה לא רק שהיו קיימים בתקופת שלמה, ולא רק שתיארו אותם בתקופת מי שכתב את התנ"ך, אני טוען שהם היו קיימים עוד קודם, עוד לפני שעלו ישראל אל הארץ. ומה אני מנסה לטעון? הנה יש עוד דוגמה אגב.
וירא דוד כי עבדיו מתלחשים, מי שלא זוכר את הסיפור, הבן של דוד עומד למות, והוא מתאבל מאוד ולא אוכל ולא שותה, בסופו של דבר מספרים לו שהבן מת, ואז הוא קם והולך, הנה, נדמה לי שאנחנו בשמואל ב', פרק י"ב, פסוק י"ט, וירא דוד כי עבדיו מתלחשים, ויבן דוד כי מת הילד, ויאמר דוד אל עבדיו המת הילד, ויאמרו מת, ויקם דוד מהארץ, וירחץ, ויסח, ויחלף שמלתו, ויבוא בית יהובה וישתחו. זאת אומרת, כבר בתקופת דוד ובתקופת אלי, יש את הבניין, או איזשהו בניין. מה אני מנסה להגיד לכם לפי התיאוריה הזאת? בכלל הכל הפוך. הארץ הזאת הייתה בנויה, ככה גם מספר משה במדבר, אתם באים לארץ בנויה, גנים שאתם לא עשיתם, ועצים שאתם לא נתתם, אל ארץ זבת חלב ודבש, ויש שם עמים שהם חוטאים, ואתם צריכים להביס אותם. הנה, אנחנו הולכים עכשיו נדמה לי, אנחנו בדברים, אנחנו בספר דברים, איזה ספר אנחנו? אני מקווה שאני לא מבלבל. פרק ל"ג, פסוק נ"ב, והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם, והעבדתם את כל משחיתם, ואת כל צלמי משחיתם תעבדו, ואת כל במותם תשמידו, והורשתם את הארץ וישבתם בה. זאת אומרת, הם מורישים ארץ שגרים בה אנשים. סליחה, זה בספר במדבר. שיש להם טקסים, ויש להם שלטון, ויש להם מעשים שהם עושים. ובני ישראל באים להרוס את הכל. האם ייתכן שבני ישראל קיבלו את הארץ הזאת בנויה? הבניין הזה כבר היה עומד בנוי, והתפקיד שלהם היה דווקא להרוס אותו? עוד פסוק, אנחנו הולכים לספר דברים, שבכלל מסבך את העניינים. אולי אני אשאיר את זה לסוף הזה, סטופ שרים. אז מה אני מנסה בעצם להגיד לכם? יש תפיסת עולם בעולם הארכיאולוגיה שהיא יחסית נחשבת לא תפיסת עולם המרכזית, שיש פה ערימה של מבנים בעולם הזה, שהם מבנים שהם קוראים להם מגליטים, והם שייכים לתקופה אחרת בקיום האדם, אפילו לא האנושות שאנחנו. זאת אומרת, היה איזשהו אנושות שהתפתחה פה ובנתה בניינים בקנה מידה לא רגיל, ואנחנו קוראים להם בניינים מגליטיים. האנושות הזאת היא קרסה, ואחרי זה קמה אנושות חדשה. להגיד אנוש פה בעברית זה קצת בעיה, כי אנוש הוא אדם מסוים. מי שלא יודע, יש לנו אדם, טוב, אני לא אכנס לתולדות האדם, אבל אנוש הוא אדם ואנחנו בני אנוש. אז לפי התפיסה הזאת, הבניינים האלה כבר היו קיימים, לפני שבני ישראל באו אל הארץ. וכדי להשאיר איזושהי אנקדוטה לפרק הבא, כדי שיהיה לכם מעניין, אז יותר מזה אני אגיד לכם, השיח בתקופת התנ"ך הוא לא על אלוהים אחד בכלל. השיח הוא על האלוהים הזה נגד האלוהים הזה. אומר להם משה, תיזהרו ללכת אחרי אלוהים אחרים. הנה אני רק לפרק הבא. אנחנו בספר דברים, פרק ח', פסוק י"ט, והיה אם שכוח תשכח את יהובה אלוהיך, והלכת אחרי אלוהים אחרים, ועבדתם והשתחווית אליהם, והעידותם בכם היום, כי אבות תעבדון. זאת אומרת, יש פה קרב בין אלוהים, בין האלוהים הזה לבין האלוהים הבא, אנחנו של האלוהים הזה נגד האלוהים הזה. אז ייתכן שהבית הזה בכלל שייך לאלוהים אחר. אבל בואו נחזור לבית הזה, לסיום מסוימת, ואני אגיד לכם שהבית הזה הוא המבנה הגדול ביותר, המקדש הגדול ביותר בעולם הקדום. יכולים לראות פה אנשים עומדים למטה. יותר מזה אני אגיד לכם שהיסודות של הכותל, אם אתם רואים את האבנים האלה, הם אבנים עצומות בגודלם, ומאוד מזכירות את אבני היסוד של אותו בניין בלבנון. אז אני מקווה שפתחתי לכם מספיק... לא עשיתי share?
טוב, אני לא מומחה בזה, בואו ננסה לגשר. אוקיי, אתם רואים, הבניין הזה בלבנון, שימו לב איזה גודל הוא, שימו לב את גודל האנשים שנמצאים פה, זה בניין ענק, ענק. אתם רוצים לראות אותו מבפנים? תיכנסו בוויקיפדיה, באינטרנט, הנה זה הבניין מבפנים, מתאים גם לתיאור של שלושת הקומות שנמצאים בבית המקדש, יש פה את שתי העמודים בפנים, שמתאים לתיאור של יכין ובועז, הנה עוד בניין, עוד תמונה שהוא בפנים, שימו לב, יש פה עמוד ומשמאלו עוד עמוד. בקיצור, מה שחשבנו זה לא בטוח מה שחשבנו, ואשרי מי שחוקר ולומד, כי אולי אנחנו חושבים על הכל קצת ההפך. אני מקווה שנתתי לכם מספיק חומר למחשבה לרגל תשעה באב, שיהיה לכם בוקר טוב, אני הולך לקפה בוקר שלי.